תפעל כילדה, תשחק ותגלה נעימות. דעה מיד היא אמי שם קיים ונשמר אותה. גבר חזק ובטוח שנטל את מקומו באמת. היא יכולה להיות קלה כי הוא נשא את המסע. אם תפעל כן, תתקן ותיתן שיעור. סימן ברור זה, היא אצל נער ללא סיפק. הוא לא התבגר עדיין, לא ידע את תפקידו. היא מטפלת, מלמדת, רק כדי להצילו. אם תפעל כגבר קשה ולא רוצה חיבה, זה מפני שבעל גרוע הוא ואין בו ביטחון ומעשה. לא מגן, לא מנהיג, מניח הכל לבלבול. היא לוקחת שליטה רק כדי לחיות בלי פגעים. כשהיא מרגישה בטוח, נרגעת מלב ונפש, משחקת, עושה חסד, חיה בכל רגע וחפש. רבים חושבים שזה חוסר שכל או גיל, אבל זה סימן לשלום, לחירות שלמה בכל פינה. אין זה חוסר בגרות, לא חוסר טעם ודעת, זה הגוף מענה למי שנותן הגנה וחסד. משם קיימת ביתו, נושא המסע הכבד, נותן לאישה את הזכות לחיות ברך ובאהבה. אבל אם היא מתקדת תמיד, טובעת מזכרת חובות, תמיד אותך מלמדת. מטפלת כמו פרויקט, מנסה לתקן ולשפר. היא ממלאת חסרון שאתה הנחת ולב המעשה. זה מכלה את המשיכות, מפסיק את החשק. אין אישה רוצה במי שהיא צריכה לגדל ולחנך. ביניהם לביניהם תשוקה ולא לאט, רק חיבה בדעה, אבל לא אש אהבה במילואה. היא לא רוצה להיות מורה, לא ללמד לך דרך, רוצה להיות מונחת, לתת את נפשה. אבל אם אתה לא מתבגר או יודע להנהיג נכון, היא לוקחת את המשה רק כדי שלא תיפול למקום רע. אם היא שולטת בכל, מצווה בכל פעולה, לא מפני שרוצה בשליטה, לא מתאווה גדולה. זה מפני שאתה עמדת, הפסקת ללכת בדרך. היא אחוזת ההיגיון, רק שלא תטבע דומה מקים. אם אתה חסר ביטחון, היא חיה בדאגה ופחד. אם אתה חלש וקטן, חזקה היא תהיה בכל החיים. אם אתה כמו ילד, כן היא תהיה לך. כל מה שחסר בך היא תשלים